אהלן, אהלן ג'מה, מה שלומכם? הייתי עכשיו בארץ, מאוד נהניתי, הייתי באי קורפו ביוון, מאוד נהניתי, והטיול היה ליוון עם הבן דודה שלי, מאוד נהננו. חזרתי לארץ והחלטתי איתו שאנחנו נעשה עוד טיול באוגוסט. אני מגיע לארץ באוגוסט לבר מצווה של הבן שלי, ברביעי לאוגוסט בכותל, והחלטנו שבחמישי לאוגוסט אנחנו נעשה טיול, אבל אנחנו מחפשים עוד שתי בחורות, שתי בחורים או זוג שרוצים להצטרף אלינו, שישלחו לנו בפרטי. הטיול הוא כזה, אנחנו בחמישי לאוגוסט נעלה על מסוק בהרצליה ונטוס לקפריסין, שם ננחת, נאכל ארוחת בוקר טובה ויפה וטעימה עם נגני כינור כאלה חמודים, ואז בסביבות 11-12 בצהריים נעלה על היכטה, נטייל בין כמה איים, נצפה בדולפינים ואולי כלבי ים, ואם יפול לנו המזל אז נראה גם כלוויתנים, ואז נגיע לאיזה אי קטן שבכל האי הקטן הזה יש זוג הורים עם שלושה ילדים, שהם יש להם, הבית שלהם זה המסעדה, נאכל שם ארוחת צהריים נפלאה, לא מהעולם הזה, עם בשרים וכל סוגי האוכל שיש בעולם יש להם שם, באמת כל הכבוד. נסיים את הארוחה ככה עם קצת ישיבה על חוף הים, בסביבות 4 נעלה על היכטה חזרה, נמשיך לטייל ולצפות בדולפינים וכל מיני דברים כאלה, נגיע לנמל בקפריסין בסביבות השעה 7-7:30 בערב, לפני הכניסה לנמל על היכטה יביאו אלינו איזה שף כזה טוב עם העוזרים שלו, ארוחת ערב, לא מהסרטים, מינו משהו לא מהעולם הזה, עם שטים של טקילה, ומי שירצה בקבוק יין יקבל יין. בסביבות 9:30-10 נסיים את הארוחה, ניכנס לנמל בקפריסין, ואז נעלה על המסוק, נחזור לישראל. אז באמת חברים, מי שמעוניין ורוצה שישלח לי הודעה בפרטי, אבל תדעו לכם דבר אחד חברים, מי שיצטרף אלינו לטיול חייב שיהיה לו מסוק ויכטה, כי בלעדי זה הטיול לא יוכל להתקיים. חברים, I love you forever, שנצחק, וכל מי שרוצה לבוא לבר מצווה של הבן שלי באמת מוזמן, יכול לעלות על מונית, על אוטובוס, על חשבונו, ולבוא לבר מצווה של הבן שלי ברביעי לאוגוסט בכותל המערבי. עם ישראל חי, קיים ובועט. I love you forever. יאללה ג'מאה! ביי!